אז גם אצלי ירד גשם, וכמו שאתם יכולים לראות, הוא מטפטף מהמרזב, ומהמרזב הולך למיכל גדול של מים, שאם המיכל גולש, אז יש לימונית שנהנית מהמים האלה, ובמיכל בפנים יושבת משאבת מים עם פיצול שבעצם נותנת מים לכל הצמחים, ללואיזה ולבזיליקום ולכרוב ולפטרוזיליה ולעץ הזה שאני עוד לא יודע מה השם שלו, ולקדנית שאוכלת לי את הזבובים, ולפיגם, ולזוטה לבנה שפורחת עכשיו, ולפרח היפה הזה שאמא הביאה, אני לא יודע מהו, ומגיעים מים עד התולעים. פה זה התולעים וזה המים שלהם, וזה דברים שנבטו, זה אבטיח או איזשהו דלת. פה התולעים חיות ויש להם מים, כרגע ישנות.